שלום לכם. בפעם הקודמת סיפרתי סיפורים יפים על משפט קנטור שדר ברנשטיין ואיך הוא נראה כמו עוד מקרה של הבלון של הילברט. הפעם אני אגש ישר לעבודה המלוכלכת הפורמלית. יהיה קצת יותר ארוך וקשה מאשר בדרך כלל, אבל נשרוד את זה. מה נתון לנו? בסך הכל שני דברים. פונקציה f מ-a אל b שהיא חד-חד-ערכית, ופונקציה g מ-b אל a שהיא חד-חד-ערכית. כפי שאמרתי בפעם הקודמת, אני הולך להגדיר סדרה של קבוצות שאני אקרא להן d0, d1, d2 וכן הלאה. ראשית, d0 תוגדר בתור a פחות התמונה של g על b. כעת, dn לכל n גדול מ-0 תוגדר בעזרת dn פחות 1. ניקח את dn פחות 1. ניקח את התמונה של f עליה וניקח את התמונה של g על כל זה. עכשיו, ניקח את כל הקבוצות d הללו שבנינו ונאחד את כולן לקבוצה d אחת גדולה. אם נחזור לסיפור המלון של הילברט, d היא קבוצת כל האורחים שלא קיבלו חדר בהתחלה, או שכן קיבלו חדר אבל נבעטו ממנו מתישהו. כלומר, כל האורחים שכדי לדעת לאיזה חדר ללכת, היו צריכים להשתמש ב-F מתישהו. ומה עם האורחים שפשוט שיקנו אותם בהתחלה ומעולם לא נבעטו החוצה? בשביל לדעת באיזה חדר הם צריך את G. אבל כדי לנסח את זה פורמלית תצטרך להיזהר קצת. בואו ניקח A כלשהו ששייך לקבוצה A אבל לא שייך ל-D. כלומר, על פי הסימון הסטנדרטי, הוא שייך ל-A פחות D. מכיוון ש-A קטן לא שייך ל-D, ו-D0 מוכלת ב-D, המסקנה היא ש-A בפרט לא שייך ל-D0. כזכור, D0 היא קבוצת כל האיברים ב-A שלא שייכים לתמונה של G. ולכן, אם A שייך ל-A גדול, אבל לא שייך ל-D0, המסקנה היא שהוא כן שייך לתמונה של G. כלומר, קיים B ב-B גדול, שהפעלת G עליו מחזירה את A. ומכיוון ש-G חד-חד-ערכית, ה-B הזה הוא גם יחיד. עכשיו, נשתמש בסימון G בחזקת -1 שמופעל על A, כדי לתאר את B הזה. שימו לב ש-G ב-1 היא לא ההופכית של G, כי ייתכן ש-G אינה הפיכה בכלל. אם תרצו, אפשר לחשוב עליה בתור ההופכית של G אחרי שצמצמנו את G לקבוצה A פחות D. בשביל מה זה היה טוב? כי עכשיו אני יכול לכתוב באופן מפורש לגמרי את הפונקציה h, שהיא הפונקציה החד-חד-ערכית ועל מ-a אל b שרצינו למצוא. h על קלט a תחזיר את f של a במקרה שבו a שייך ל-d, ואם a לא שייך ל-d, אז כפי שראינו, a הוא התמונה לפי g של איבר כלשהו של b, ואז h תחזיר את האיבר הזה של b. הסיבה שטרחתי להבהיר למה ה-G בחזקת -1 הזה קיים תמיד, היא כדי שתכונת הקיום של H תתקיים. כדי לראות שתכונת היחידות של H מתקיימת, פשוט שימו לב לכך שהתנאי שמגדיר את H הוא השייכות או אי השייכות ל-D. לא ייתכן שאיבר כלשהו גם יהיה שייך וגם לא יהיה שייך ל-D בו זמנית. כלומר, ההגדרה של h אכן מגדירה פונקציה מ-a אל b. כל מה שנשאר לעשות הוא להראות שהפונקציה הזו היא חד-חד-ערכית ועל. נתחיל עם להוכיח שהיא על. האינטואיציה היא זו. קחו חדר במלון של הילברט. האם יש בו אורח? כן! או אורח שהוכנס לשם בהתחלה ומעולם לא גורש משם, או אורח שהוכנס לשם על חשבון האורח המקורי. אז ההוכחה שלי תתייחס לשני המקרים הללו. ניקח אם כן B כלשהו ב-B גדול, ונסמן ב-A את התמונה שלו לפי G. במקרה הראשון, הפשוט, אם A לא שייך ל-D, אז על פי הגדרת H, כשמפעילים אותה על A, מקבלים את B. זה המקרה של אורח שלא ניבט מהחדר. במקרה השני, A שייך ל-D, מה שאומר שהוא ניבט מהחדר. מה שאומר שאנחנו רוצים לחפש את האורח שהעיף את A מהחדר, כי הוא זה שהפעלת H עליו תיתן לנו את B. ראשית כל, מכיוון ש-A שייך לתמונה של B,
לא ייתכן שהוא שייך לקבוצה D0, שהיא בדיוק הקבוצה של איברי A שלו בתמונה של B. במילים אחרות, אם אורח נבעט מהחדר, לא ייתכן שהוא לא נמנה עם אלו ששוכנו במלון על ההתחלה. מכיוון ש-A כן שייך ל-D, המסקנה היא שהוא שייך לאחד מה-DN'ים אם אין שהוא לפחות אחד. כלומר, על פי ההגדרה של ה-DN'ים, A שייך לתמונה של G על התמונה של F על DN פחות 1. מה שאומר שקיים A-Tag כלשהו ב-DN פחות 1, שהפעלת F ואז G עליו מחזירה את A. ה-A-Tag הזה הוא האורח שהעיף את A שלנו מהחדר. המסקנה היא שהפעלת F על A-Tag מחזירה בדיוק את G במינוס 1 של A, כלומר את B. ומכיוון ש-A-Tag שייך ל-DN-1, הוא שייך ל-D, ואז על פי הגדרת H, הפעלת H עליו תחזיר את B. בכל מקרה מצאתי מקור ל-B, כפי שרציתי. זה מוכיח ש-H על. כל מה שנשאר לעשות כדי לסיים את ההוכחה, הוא להוכיח ש-H היא חד-חד ערכית. לשם כך, ניקח שני איברים שונים של A. נקרא להם A1 ו-A2. אני צריך להוכיח שהפלט של H עליהם שונה. יש לי 3 מקרים אפשריים. כולם קלים, אז לא לדאוג. במקרה הראשון, שני האיברים הללו שייכים ל-D. לכן, הפעלת H עליהם מוגדרת להיות הפעלת F עליהם. מכיוון שנתון ש-F חד-חד ערכית, הפלטים יהיו שונים. במקרה השני, שני האיברים הללו לא שייכים ל-D. ולכן הפעלת H עליהם מחזירה את האיבר ב-B, שהפעלת G עליו נותנת אותם. לא ייתכן שאותו איבר של B מחזיר גם את A1 וגם את A2, כי זה עומד בסתירה לתכונת היחידות של פונקציה. לכן גם במקרה הזה הפלטים של H שונים. במקרה השלישי, אחד מהאיברים שייך ל-D והשני לא. בלי הגבלת הכלליות אני אניח ש-A1 הוא זה ששייך ל-D. עכשיו, נניח בשלילה ש-H של A1 באמת שווה ל-H של A2, ונראה שזה מוביל אותנו לסתירה. על פי ההגדרה, H על A1 שווה להפעלת F על A1, ו-H על A2 שווה ל-G במינוס 1 על A2. משני אלו נסיק ש-A2 שווה להפעלת G על הפעלת F על A1, אבל A1 שייך ל-D, כלומר הוא שייך ל-DN כלשהו, ומהגדרת DN ועוד 1, נקבל ש-A2 שייך אליה. כלומר, A2 שייך ל-D. וזאת בסתירה לכך שהתחלנו מזה ש-A2 לא שייך ל-D. הסתירה הזו מסיימת את ההוכחה. וזה גם מסיים את מה שיש לנו לומר על משפט קנטור-שרדר-ברנשטיין. להתראות.